תלמידים יקרים, מה שלומכם? אני מתגעגע אליכם מאוד, אבל כרגע אי אפשר להיפגש. בואו נתפלל שעם ישראל יצליח במלחמה הזאת, שנשמע ממנה בשורות טובות, ישועות ונחמות. בבקשה, כשאתם בבית, תשתדלו להיות הילדים הכי טובים שאפשר. כל המשפחה בבית, ההורים צריכים אתכם נחמדים, עוזרים, נחמדים אחד לשני, לאחים שלכם. באמת זה יהיה נחמד. בואו נלמד, נעשה לימוד קצר, כי לימוד ארוך כמו בכיתה זה קשה. זה הכל סרטון, זה לא אותו דבר. בואו נזכר איפה עצרנו בלימוד, נתקדם עוד קצת ונעצור. בסוף יש לי יחידה לשלוח אליי תשובות. טוב, ראינו, יוסף התגלה לאחים שלו, הוא מספר להם, אני יוסף, אח שלכם, שמכרתם אותי למצרים. בהתחלה הם לא ידעו מה לענות לו, נבהלו מפניו. ואז יוסף מדבר אליהם ברכות, מסביר להם, הוא בכלל לא כועס, הוא מבין שהכל השם סידר את זה, בשביל שיהיה להם אפשרות לחיות לפלטה גדולה, להצלה גדולה. בוכה על הצוואר של בנימין, בוכה על האחים, וכל ההתרגשות, הוא אומר להם יאללה, לכו הביתה, ופרעה גם אומר, קחו עגלות, מלאו את הכלים שלכם, עיניכם אל תחוס על כליכם. בקיצור, יוצאים לדרך. הם הולכים הביתה, בהתחלה כשהם מודיעים לאבא שיוסף חי, ויפוג ליבו, הלב שלו עוצר לרגע, כי לא האמין להם. איך יכול להיות? 22 שנה לא פגש את יוסף, הוא חשב שהוא מת. פתאום הוא חי והוא עוד משנה למלך מצרים, ואז הוא רואה את העגלות. העגלות האלה לא יכול להיות שהם השיגו אותם סתם כאנשים. בטוח המשנה למלך נתן להם אותם. וזה באמת מה שקרה, ויעקב, ותחי רוח יעקב אביהם. הוא מתארגן ליציאה, כמו שיוסף אומר, בואו, תהיו לידי, וככה תוכלו לחיות בזמן הרעב. יעקב מארגן את המשפחה, יוצאים. בדרך בבאר שבע, יעקב עוצר ומקריב קורבנות לאלוקי אביו יצחק. הסברנו שהוא שואל את עצמו אם זה בסדר לצאת מהארץ. אבא לא יצא מהארץ אף פעם. אני כבר יצאתי פעם אחת וחזרתי, האם מותר לי שוב לצאת? והשם אומר לו, אל תירא מרדה מצרימה. אני ארד איתך, אני גם אחזיר אותך, ויוסף ישית ידו על עיניך. ישית ידו הכוונה ישים את הידיים על העיניים. זה ביטוי שהכוונה, יוסף ידאג ויטפל בקבורה שלך. יעקב יוצא לדרך, שם עצרנו, ואני רוצה שנקרא את הפסוקים ביחד, נסביר אותם, ובסוף חידה. שימו לב, אני משתף את הפסוקים. עכשיו אתם יכולים לראות את הפסוקים, עצרנו בדיוק פה, פסוק ד', אנחנו עכשיו פסוק ה'. ויקום יעקב מבאר שבע, ויסעו בני ישראל את יעקב אביהם, ואת טפם ואת נשיהם, בעגלות, אשר שלח פרעה לשאת אותו. יעקב עם בניו יוצאים מבאר שבע ולכיוון מצרים. ויקחו את מקניהם ואת רכושם אשר רכשו בארץ כנען, ויבואו מצרימה, יעקב וכל זרעו איתו. זה מה שקורה, הם לוקחים את המקנה, את כל הבהמות שלהם, כל הרכוש, ויורדים למצרים. בניו ובני בניו איתו, בנותיו ובנות בניו וכל זרעו, הביא איתו מצרימה, הוא יורד עם הבנים, עם הבנות, עם הנכדים, כולם יורדים איתו. עכשיו אנחנו הולכים לקרוא במהירות את השמות של כל הילדים שלו. הילדים והנכדים, אלה שנולדו להם, שימו לב כמה ילדים כבר יש. סך הכל הם 70 איש. בואו נראה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, יעקב ובניו, בכור יעקב ראובן, מתחילים עם ראובן. ובני ראובן חנוך ופלו וחצרון וחרמי. עד כאן הבנים של ראובן, שמעון. ובני שמעון ימואל וימין ואוהד ויכין וצוחר ושאול בן הכנענית. הנה בני שמעון עוברים ללוי, ובני לוי גרשון קהת ומררי. גרשון קהת מררי, שלושת הבנים של לוי. ובני יהודה ער ועונן ושלה ופרץ וזרח, וימות ער ועונן בארץ כנען. ויהיו בני פרץ חצרון וחמול. ליהודה היו בהתחלה שלושה בנים, אבל אז ער ועונן מתו ונולדו אחריהם פרץ וזרח. ואחר כך כתוב שבאים איתו גם בני פרץ, חצרון וחמול, נכדים. ובני יששכר תולה ופובה ואיוב ושמרון, אלו בני יששכר. עוברים לזבולון. ובני זבולון סרד ואלון ויחלאל. עד כאן סיימנו את כל הבנים של לאה. אתם זוכרים שהיו לו 4 נשים? רחל ולאה, בלהה וזלפה. אז הנה עכשיו הבנים של לאה סיימנו. אלה בני לאה, אשר ילדה ליעקב בפדן ארם, ואת דינה ביתו, כל נפש בניו ובנותיו 33. דינה נוספה פה, היא בת שלו, היא לא בן שלו. ממשיכים, סיימנו עם לאה, עוברים עכשיו
לבני זלפה. ובני גד, ציפיון וחגיש, שוני ועצבון, עריבה, רודי והראלי. אלה בני גד, עוברים לאשר. ובני אשר, ימנע וישבע, וישבי ובריאה וסרח אחותם. ובני בריאה, חבר ומלכיאל. סיימנו עם אשר, גם פה יש לנו נכדים. נמשיך. אלה בני זלפה אשר נתן לבן ללאה ביתו, ותלד את אלה ליעקב 16 נפש. סיימנו עם לאה, סיימנו עם זלפה. עוברים לרחל. בני רחל אשת יעקב, יוסף ובנימין. עכשיו אנחנו מתחילים מיוסף, למרות שיוסף לא בא איתו עכשיו למצרים, הוא כבר נמצא במצרים. ויוולד ליוסף בארץ מצרים, אשר ילדה לו אסנת בת פוטיפר הכהן, און, את מנשה ואת אפרים, שני בנים, מנשה ואפרים שנולדו במצרים. עכשיו לבנימין, שימו לב, בנימין, חושבים הוא היה קטן, הוא כבר היה אבא עם 10 ילדים. בואו נקרא את הבנים של בנימין. ובני בנימין, בלע ובכר ואשבל, גרה ונעמן, אחי וראש, מופים וחופים וארד. סיימנו עם בני רחל. אלה בני רחל, אשר יולד ליעקב, כל נפש 14. אוקיי, עוברים לבני בלהה, אחרונה שנשארה. ובני דן חושים, לדן יש רק בן אחד, שימו לב, לבנימין יש 10, זה הכי הרבה, לדן יש רק אחד, הכי קצת. ובני נפתלי, יחצאל וגוני ויצר ושילם. סיימנו עם כל הבנים של בלהה. אלה בני בלהה, אשר נתן לבן לרחל ביתו, ותלד את אלה ליעקב, כל נפש 7. עכשיו מספרים לנו על כל השמות ביחד. כל הנפש הבאה ליעקב מצרימה יוצא ירחו מלבד נשי בני יעקב כל נפש 66. כל אלו שבאו למצרים, אלה שבאו עם יעקב מארץ כנען למצרים, סך הכל 66, כשלא סופרים את הנשים של בני יעקב, אלא רק את הבנים ואת הנכדים. ועכשיו עוברים למי נולד במצרים, זוכרים אותם? ובני יוסף אשר יולד לו במצרים נפש שניים, אז סך הכל יוסף ועוד שניים זה עוד 3, ואנחנו מגיעים למספר הכללי, כל הנפש לבית יעקב, הבא מצרימה 70. עכשיו אני אומר את החידה, אני גם אכתוב אותה בוואטסאפ, אבל אני רק אומר שמחר אנחנו נצטרך לבדוק שוב את המספר הזה, האם זה באמת מסתדר עם כל מה שעשינו, כי יש פה איזה שאלה, משהו פה קצת מוזר, ויש מדרש מעניין. זה למחר בעזרת השם. החידה שלי היא כזאת, למי היו הכי קצת ילדים, ולמי היו הכי הרבה ילדים. נא לשלוח אליי. שיהיה לכם יום מקסים, ואני מזכיר להיות ילדים טובים.